רגע, בימנית, אבל אחד ימינה. עכשיו? בלי לחץ, כוח. עוד אחד? שמרגיש לך. מרגיש שצריך עוד אחד. לא יותר מדי. מה? הוא נוסע. כן, קטנצ'יק. זה קיאלטו. כן, כי אם זה אילנות, אם זה להרצליה זה שם. לא, גם זה לתל אביב, וזה איילון וזה... כשאנחנו נוסעים להרצליה, אנחנו נוסעים ישר. כן, כי זה גם זה יותר חיפה, כן. מערבה. מה זה? שפעים. התחלנו קדם מאף כלום. על פניו יש פה הרבה. אבל אפשר, יש ארומה, גולדה, במצב עכשיו יפה. אין סחר. החליפו לגולדה. היה פה, היה לג'נדה פעם. לא, יש שם ארומה, היינו שם תמיד אוכלים ארומה שפעים. כן. אבל... על בגדים, וזה יש שם קסטו. אפשר חניות טבע. יש שם חניות.